point. Paula! Amit!
تكون حتى الملعب ‫אז, אז! ‫-אז, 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 אז
שופט, שופט, אילוף, שופט. דני ואיתי, בואו, אתה משחק באמצע. שופט, אל תתזכר את הילדים בגללי. זה פאול של 200 אחוז. אני לא רואה. בטח, אתה רואה רק צד אחד. אמצע. אוהד. הרמת רגל. שופט. שופט. עידן, תהיה מוכן, עידן, הופה! ו, עידן! עידן, לפה! פה! גבר במשחק בכדורגל. מה אתה צוחק? מה האלימות? מה האלימות נתן לך? לך יותר רחוק ועד השוער. זה מה שאתה מקבל. זה מה שאתה יכול. מה האלימות? יובל, תגידו את המשחק, את הטיקי טקה. אתה עכשיו קשר שמאל. גם אתה, עידן, תביא, תביא. לא, עידן, תקבל! אני מבין עכשיו, מה זה? עידן, חזור. עידן, תהיה מוכן, תהיה מוכן, עידן. ועכשיו הייתם, שופט, מה נסגר? שופט! מה נסגר? לא, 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 עצור אבל, תעצור, פס. צד שני, לך, תמיר, לך. יופי. יופי. תמיר. תעמוד על הקו, שהכדור הולך לרדת, על הקו. אתה רוצה לתת גול בגלל זה לא נתת. פס, ברי, סתם. ו, תן לאיבר! פרי! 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 תן לאיבר! לא, אבא, אני פה עם חברים. הסיבובים האלה, נו, תחפש שחקן לדרך. בוא, דניאל, בוא. בוא, דניאל, בוא. אתה יודע שאני יודע. יופי, בוא, בוא, חבר, קצת שני! רוני! רוני! אורי! עד הקו. מרווה, הנה אלון, הנה אלון! הנה אלון! לא, באמת. יאללה, אורי! אלון! אורי! תכניסו לפחות.
שבל כבר, שבל! זה אינבר, ו... עוד, עוד! עוד, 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 תרגע, תרגע.